אנחנו נעבור ליצירת הסיור העצמאי, נלחץ על כפתור ה ולאחר מכן קריאת ניו טור. תחילה אנחנו נבנה את פרופיל הסיור, פרופיל הסיור הוא בעצם מה שהמטייל רואה רגע לפני שהוא רוכש את הסיור, ככה שיש פה פרטים שהם גם שיווקיים אבל אנחנו ניגע בזה בהמשך בלשונית הראשונה אנחנו נזין את שם הסיור לאחר מכן נעבור ל לוקיישן, ששם נזין בעצם את עיר הסיור לצורך העניין ירושלים או תל אביב או צפון הארץ נמשיך אל המלבן הבא שם אנחנו צריכים למלא בעצם את שפת הסיור האפליקציה שלנו כרגע מדברת עברית ואנגלית אבל ניתן להזין סיור בכל שפה, כלומר גם אה, מדריך שרוצה להזין סיור בסינית יכול להזין סיור בסינית וכל התוכן בעצם יהיה בסינית והדברים שמסביב יהיו או בעברית או באנגלית, בעתיד אנחנו אה, גם נדאג לתרגם אה, ולהנגיש את זה לעוד אה, שפות. לאחר בחירת אה, שפת הסיור אנחנו אה, נזין אה, כאן את התמונת פרופיל של הסיור ו... לאחר מכן את טריילר הסיור. טריילר הסיור הוא בעצם מספר למטיילים איפה נבקר וככה בריף קצר על התחנות, סרטון שהוא טיפה שיווקי וצריך למשוך את המטייל בעצם לרכוש את הסיור, אנחנו נדבר על זה בהרחבה בסרטונים הבאים. נעבור ללשונית הבאה, General Details. בג'נרל דיטלס אנחנו נזין תחילה את מחיר הסיור. מחיר הסיור הוא על פי רצונכם, אתם קובעים את מחיר הסיור. חשוב לזכור שהם עדיין חדשים, צריכים לצבור עוד ביקורות ודירוגים, ככה שעדיף תמיד המלצה שלנו להתחיל מלמטה ואז לעלות לאט לאט עם, עם הזמן ואם בעצם הביקורות והדירוגים משתפרים. בהמשך אנחנו צריכים בעצם להמליץ למטיילים שלנו באיזה שעות מומלץ להם לעשות את הסיור העצמאי ולקבוע את משך זמן הסיור. לאחר מכן במלבנים הבאים אתם תוכלו להזין גם את קהלי היעד שהסיור מתאים להם, את הדברים שצריך להביא לסיור עצמו, את סוג הסיור ותיאור מילולי קצר. כל אלו ירכיבו בסופו של דבר את פרופיל הסיור, שתכף נראה לכם באפליקציה עצמה איך זה נראה, מהצד של המטייס.